לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של הבחירה החופשית, והנושא של הבחירה החופשית הוא נושא רחב, וניתן נקודת מבט להתבוננות שדרכה האדם יכול להבין טוב יותר את עניין הבחירה החופשית. ומי שרוצה לדעת האם יש בחירה חופשית, האם אין בחירה חופשית, עד כמה יש בחירה חופשית, למי יש, למי אין, עד כמה אין, עד כמה יש, צריך לנסות להבין את שורש השאלה. ואחד מהשורשים של השאלה, יש פה כמה שורשים לשאלה הזאת של הבחירה החופשית, ואחד מהשורשים של השאלה זה הבנת האני של האדם. מה זאת אומרת הבנת האני של האדם? אני אתן דוגמה. נגיד שהאדם לוקח נייר ועם היד שלו הוא מצייר ציור על הנייר. עכשיו, לא יצויר, עכשיו נשאל שאלה, מי צייר את הציור על הנייר? האם העט צייר את הציור על הנייר? האם היד ציירה את הציור על הנייר? האם הזרוע ציירה את הציור? האם הגוף של האדם צייר את הציור? האם האדם צייר את הציור? האם המציאות צייר את הציור? מי בעצם צייר את הציור? אולי הציור בכלל צייר את עצמו? מי יודע? אולי זה רק היה אקראי לגמרי שאתה גם הוזזת את היד וגם נהיה ציור. אולי. אולי בכלל הציור גרם לאדם להזיז את היד. מי החליט שהאדם צייר את הציור? אולי בכלל הציור גרם לאדם להזיז את היד בצורה כלשהי. מה שאני בעצם בא לומר, עוד פעם, יש פה כמה היבטים שהכנסתי פה עכשיו בעניין. לדוגמה, היבט השני היה עניין הסיבה והתוצאה. מה הסיבה של מה? האם האדם הוא הסיבה של הציור, או שאולי זה שני אירועים נפרדים, או שאולי בכלל הציור הוא הסיבה שבגללה האדם עשה את מה שהוא עשה, שגם זה בעיקרון יכול להיות. אבל ההיבט הראשון של עניין הבחירה החופשית הוא העניין של הגדרת האני. לא יצויר של היד, של העת, שהאדם כותב בו הייתה תודעה עצמית, והעת היה אומר לעצמו, איזה ציור יפה ציירתי? האם הדבר הזה נכון או לא נכון? האם העת בחר לצייר את הציור? מצד אחד אפשר להגיד שכן, כן, העת צייר את הציור. אם העת היה זז אחרת, העת היה, הציור היה יוצא בצורה אחרת. העת הוא זה שהחליט האם יהיה ציור או לא. יותר מזה, אם לא היה עת, לא היה ציור. זאת אומרת, הציור תלוי בעת. אז האם העת יכול להגיד, אני זה שציירתי את הציור, אני זה שבחרתי לצייר אותו? אולי. נניח לדוגמה שהיד של האדם הייתה לתודעה עצמית, ואתה אומרת, אני ציירתי את הציור. מה פתאום העת? לא היה צייר את הציור, אני ציירתי את הציור. אני זה שהחלטתי לעת איך לזוז. אבל האם באמת היד היא זו שציירה את הציור, או האדם הוא זה שצייר את הציור? מה אני בעצם בא לומר? עכשיו ניתן דוגמה, ניתן עוד נקודת מבט. נניח לדוגמה שהיד הייתה אומרת, אני ציירתי את הציור, וכאשר היד הייתה אומרת, אני ציירתי את הציור, היא הייתה מתכוונת לומר, האדם שאני חלק ממנו צייר את הציור באמצעותי. זאת אומרת, לא יצויר שליד הייתה תודעה עצמית, והיד הייתה לה תודעה עצמית שהיא אומרת אני, אבל כשהיא הייתה אומרת אני, היא הייתה מתכוונת לאדם שהיא בעצם חלק ממנו. זאת אומרת, נניח שאני אומר את המילה אני, והיד שלי אומרת את המילה אני. עכשיו, נניח שהיד, כשהיא אומרת את המילה אני, היא בעצם מתכוונת לאותו אני שאני מתכוון אליו כשאני אומר את המילה אני. האם אז במקרה כזה, כשהיד הייתה אומרת, אני ציירת את הציור, האם זה היה נכון או לא נכון? מה שאני בעצם, ולא יצויר שהיד הייתה אומרת אני, אבל הייתה מתכוונת לאני אחר מהאני שאליו אני מתכוון כאשר אני אומר אני. היד יכולה להגיד, תראה, אני ציירתי את הציור, בלעדיי לא היה ציור, אני ציירתי את הציור. מה שאני בעצם בא לומר, אם אנחנו נתבונן על עניין הבחירה, זה בעצם אחד מהדברים שצריך להתבונן עליו, זה על עניין הגדרת האני. כאשר אדם אומר אני, מה הכוונה אני? מי זה האני הזה? האם האני הזה מחיה את עצמו? האם האני הזה הוא הסיבה של עצמו? האם הרצון של האני הזה בא מעצמו? האם קבלת ההחלטות של האני הזה תלויות בו? לפי מה האדם בוחר? האדם צריך לשאול את עצמו, נניח שאני בוחר איזה בחירה, לפי מה אני בוחר את הבחירה הזאת? מאיפה באה ההחלטה? מה, כל החלטה, מאיפה היא באה? מהרצון? והרצון עצמו, מאיפה הוא בא? ממני. אבל מאיפה הרצון שלי עצמי בא? מאיפה הוא בא? עכשיו נלך יותר מזה. קודם כל, מה בעצם אנחנו מבינים? אנחנו מבינים, מצד האמת, מי שרוצה את האמת, האני של האדם, מה שנקרא אצל האדם אני, כי עוד פעם, יש הרבה רמות של אני, אבל מה שנקרא אצל האדם אני, הוא חלק מהמציאות, הוא כמו היד של המציאות.
זאת אומרת, יש איזה מציאות, יש איזה כוח מסוים, שהוא מניע את כל התהליכים, ואחד מהתהליכים שאותו הוא מניע, זה לדוגמה את האני של האדם. זה שקיים אני, זה שאדם אומר אני, מי גורם לכך שתגיד את המילה אני? שבנם אומר אני, מה זה אני? האני הזה הוא חלק ממשהו אחר גדול יותר. כמו שהאצבע והעת הוא חלק מדבר גדול יותר, גם האני של האדם, גם הרצון של האדם, גם הכוח של האדם הוא חלק מכוח אחר גדול יותר. זאת אומרת, יש איזה כוח אחר שהוא זה שיוצר את הרצון של האדם, הוא זה שיוצר את הבחירה של האדם, הוא זה שאחראי לקבל את ההחלטות של האדם. עכשיו, זה שהאדם מרגיש שזה הוא, כי ברמה מסוימת, נכון, זה אתה. ועוד פעם, יש פה גם הרבה רמות עומק בעניין הזה, אבל צריך לזכור שהאני של האדם שבוחר ורוצה ועושה וכו' וכו', הוא חלק מתהליך אחר גדול יותר. יש איזה דבר גדול שהוא מניע את כל התהליך. ועכשיו לצורך העניין, נלך צעד אחד קדימה. נניח לדוגמה, ומשל למה הדבר דומה? הדבר דומה לאדם שנמצא בתוך חלום. ובתוך חלום, יש הרבה אנשים, אתה ועוד אנשים וכו' וכו'. עכשיו, האנשים שנמצאים בתוך החלום בטוחים שיש להם בחירה חופשית. האדם אומר, אני עשיתי ואני רציתי ואני רוצה אחרת ממך וכו' וכו' וכו'. אבל האם באמת יש להם בחירה חופשית? לא, אין להם שום בחירה חופשית. דרך אגב, אולי יכול להיות שיש להם. אבל מצד השכל החיצוני, מי באמת מחליט לאנשים שבחלום מה הם יעשו? ההוא שחולם את החלום. אותו אדם שחולם את החלום, אותה ישות שחולמת את החלום, היא אותה ישות שחושבת את המחשבה, אותו צייר שמצייר את הסרט, אותו בימאי שמביים את הסרט, הוא זה שמחליט לכל דמות בסרט מה היא תעשה. כאשר אדם חולם חלום, ובחלום יש כל מיני דמויות שעושות דברים שונים, מי מחליט לדמויות האלה מה לעשות? מי מחליט לאנשים בחלום מה לעשות? אותה ישות שחולמת את החלום. ולמרות שהם בטוחים שיש להם בחירה חופשית, הם חווים בחירה חופשית, הישות שבחוץ אומרת, אני רוצה שהוא יחווה בחירה חופשית, אני רוצה שהוא לא יחווה בחירה חופשית, אני רוצה שהוא ירצה, אני רוצה שהוא יעשה, וכו' וכו'. ועכשיו נתקדם קדימה. האדם לצורך העניין מתבונן ומבין שהאני שלו זה המציאות. ועכשיו נשאל שאלה. זאת אומרת, נניח שכמו שהיד שאומרת אני מתכוונת לגוף, נניח לדוגמה שהאדם כשהוא אומר אני הוא מתכוון למציאות. האם במקרה כזה יש בחירה חופשית לאדם? זאת אומרת, בהנחה שהאדם מתכוון, כשהוא אומר את המילה אני, הוא מתכוון לאני העליון. האם אז יש לו בחירה חופשית? כן או לא? וגם כאן, זה לא ברור מאליו. זאת אומרת, גם אם אתה, גם כאשר האדם אומר אני, גם כשהוא אומר אני, גם אם הוא מתכוון למציאות, זה עדיין לא בטוח שיש לו בחירה חופשית. כי תמיד נוכל לשאול. נניח שבן אדם הוא המציאות בכבודו ובעצמו. הוא המציאות. והוא עושה איזה פעולה. האם המציאות עצמה יכולה לומר אני בוחרת את מה שקורה? כי אצל המציאות תהליך הבחירה הוא תהליך אחר. מה זאת אומרת תהליך הבחירה הוא תהליך אחר? כי המציאות לדוגמה, נשאל שאלה, נניח שהמציאות בוחרת לעשות איזה משהו, אבל למה היא בוחרת לעשות את הדבר הזה? מה הסיבה שהיא בוחרת לעשות את הדבר הזה? כי היא יצרה גם את הבחירה של עצמה. אבל האם המציאות בחרה לבחור? האם האני העליון בחר את הרצון העצמי של עצמו מתוך רצון חופשי? כי אם זה מתוך רצון חופשי, אז מאיפה בא הרצון החופשי הראשון? זאת אומרת, אם מישהו הכריח את המציאות לעשות ככה ולא אחרת, אז היא לא בחרה. ואם אף אחד לא הכריח אותה, אז למה היא עשתה ככה ולא אחרת? האם היא באמת בחרה או שאולי זה קרה מעצמו? מה שבעצם אני בא להגיד, יש פה כמה היבטים בעניין הבחירה החופשית לגבי עניין של הסיבה והתוצאה. כאשר יש תוצאה ויש סיבה, האם הסיבה הכריחה את התוצאה? כן או לא, שזה דבר בפני עצמו. אבל אחד הדברים המרכזיים שצריך להתבונן בהם זה לגבי האני של האדם. כשאדם אומר אני בחרתי, אני רציתי, אני עשיתי, מי זה האני הזה? מי זה אותו אני? האם האני הזה הוא באמת בכוחות עצמו עשה? או שאולי שיש משהו שהוא מחיה את האני, מהווה את האני, גורם לאני הזה לרצות, גורם לעני הזה לקבל החלטות, גורם לעני הזה להרגיש שהוא קיים, גורם לעני הזה להרגיש שהוא בוחר, גורם לעני הזה לעשות פעולות, גורם לעני הזה לרצות, גורם לעני הזה לחשוב שהוא עשה איזה משהו מסוים. ובקיצור, כאשר אדם מתלבט אם יש לו אינו בחירה חופשית, קודם כל תנסה להבין מי אתה בכלל. האם אתה, מי אתה? מה אתה? האם אתה ישות עצמאית שקיימת בפני עצמה, או שאולי אתה רק בכלל חלק מישות אחרת? ואם אתה חלק מישות אחרת, אז לך כישות נפרדת אין בחירה. אלא אם כן, אתה מחובר לישות הראשונה,
וגם אז לא בטוח שיש בחירה, כי אז צריך להסתכל על עניין הסיבה והתוצאה. ואני אסכם את העניין. הנקודת המבט שאותה אני רוצה לתת, זה שאדם צריך לנסות לברר מהו אותו אני שבוחר. כאשר אדם אומר, אני בוחר, מי זה אותו אני שבוחר? האם האני הזה הוא רק יד או זרוע מבצעת של משהו אחר, או שהוא אני שקם בפני עצמו? ושיהיה לכולם המשך יום של אמת לגבי הבחירה החופשית.